האם אפשר להדליק נרות חנוכה? או שצריך שמן כשר? למה לא? למה שלא? כי הוא נהנה. כלומר, יש דבר טרף שהוא אסור באכילה, אבל הוא גם אסור בהנאה. תשובה, כתובות קופחת עמוד ב', מודר בענה מחברו. אני כועס על חברי, נודר, אני לא נהנה ממנו. מותר לשקול את שקלו. אני משלם במקומו את השקל, מחצית השקל. למה? הרי לא רוצה שיהנה, אומרת הגמרא, זה לא ממון. זה מצווה. זה לא עניין כספי. קושיה, אבל זה חוסך לו כסף. נכון שזה מצווה, אבל זה חוסך לו כסף. מתארת את הגמרא, בית דין מתנה. שקורבן עולה גם למי שלא שילם מחצית השקל. אדם לא שילם, לא יודע למה. מה שכולם משלמים זה הולך עליו. קושיה. אבל הוא נהנה מן המצווה. הוא מודר הנאה מחברו. רבינו יונה, מובא בשיטה מקובצת, מצוות לאו ליהנות ניתנו. המצוות לא ניתנו ליהנות, אלא לעשות רצון השם. כלומר, לגבי מודר הנאה, מצווה זה לא נחשב הנאה. האם מותר לו לטבול במקווה של חברו? בחורף מקווה קר. הוא לא נהנה גופנית. בקיץ מקווה חם. אבל לא בקיץ מקווה קר ובחורף מקווה חם, כי הוא נהנה גופנית. אבל הוא נהנה שהוא עשה מצווה. מצוות לאו ליהנות ניתנו. עכשיו, יש חמאה, שולחן ארוך, אורח חיים, תפרישאין בית, ברטב, חמאה התבשלה עם בשר. בשר וחלב אסור בהנאה. או בכלי בשרי שהוא בן יומו, או כלו. האם מותר להדליק נרות חנוכה? שהרי... אבל זה אסור בהנאה. אסור ליהנות מנר חנוכה. ולכן מותר. אבל הוא נהנה מהמצווה. מצוות לאו ליהנות ניתנו. הביאו הוכחה מהגמרא שלנו. והוא הדין, פרי מגדים, על שמן אורלה. שאורלה זה לא רק אסור באכילה, אלא גם אסור בהנאה. אבל הנאה של מצווה, לא. תליית פירות אורלה, בסוכה. הנאה של מצווה, כן. זה מה ש... איזה אחר כך? איזה שכר? מן השמיים. לא משנה. גם קודם אמרנו על המחצית השקל, זה חוסך לו כסף. לא. מצווה זה בשביל זה, כן? ב? לא, השמש לא. כי השמש מותר להשתמש בשמש. אלא יש שרצו לתרץ גם לגבי השמש בימינו, שמדליקים הרבה אור, אז אתה לא נהנה מן השמש.
אבל עקרונית, ודאי, מן השמש אסור. קושיה. שערי תשובה. שם. סיוון קטן עליו. אבל צריך שיעור. צריך שהנר ידלוק חצי שעה, וצריך שיעור שמן בחצי שעה. והרי פה אין שיעור. למה? זה נקרא כתות המכתת שיעורי. השיעור שלו כתות. כלומר, האם מותר ארבע מינים, אומרת הגמרא, מלולב, מעיר הנידחת, שאתה חייב לכל להרוס. יוצא שארבע מינים האלה, הגודל שלהם זה אפס, מחתת שיעורי. וכיוון שהשמן הזה אסור בהנאה של הביצה ועומד לשריפה, אז אין לו שיעור. קושיה. ולכן, ויש שתרצו. זה לא נכון. הלולב צריך שיהיה לפנינו. ואין לולב. ושיעור יש לפנינו. ככה אומר ערוך השולחן. שמן אין לפנינו, אבל שיעור יש לפנינו. זמן כילוי. מסקנה, מחלוקת. להלכה לא, אבל אם הוא נמצא במקום שאין שמן אחר, הוא יכול. כל זה הדבר טרף שאסור בענה, כגון בשר וחלב, או אורלה, או לא יודע מה. קושיה, הקריבי עונה לפי חתיך. אתה עושה מצווה, צריך מן המובחר. ולא מדבר שאסור בהנאה. נכון. אבל בשעת הדחק, כשאין ברירה. האם מותר לכבות את הנר אחר שצריך שיעור? האם מותר לכבות את... לא, הוא חייב לכבות אחר חצי שעה. האם הוא חייב לכבות אחר חצי שעה? לא, זה עדיין מצווה. אלא הוא קיים את המצווה בחצי שעה, אבל ככל שזה נמשך, הוא מקיים מצווה. הקריבי עונה לפי חתיך. טוב, אין לו משהו אחר. הוא מעשה בבן אדם ששאל אותי. חברת ביטוח, נפל עכבר ביינות כרמל מזרחי. זרקו את כל היין לים. הוא אומר לי, אם נפל עכבר, היין אסור? לא, בטל בשישים. זרקו את העכבר, כמובן. אז אם זה בטל בשישים, היין כשר, אז אני לא צריך לשלם ביטוח. מנהל חברת ביטוח. אמרתי לו, בבקשה, תשתה, ותיאבון. לא, נגמר הדיון. טוב, זה מגיל אותו, מלבד. הקריבי לפחתך. למען תהיה תורת השם בפיך. כלומר, מצווה עושים מדבר כשר. דוגמה, דיו, תפילין או ספר תורה. גם דיו לכתוב תפילין, גם דיו לצווה תפילין, צריך מבהמה כשרה. מן המותר כתוב, למען תהיה תורת השם בפיך, וזה מן המותר לפיך. נכון. איך קוראים לזה? מרקר, מרקר שחור. אפשר להשתמש? כן. אם הוא לא מתמנון, כי דיו תמנון,
לא קשר. אל תוכלו להיות בנו. תירוץ, אומר החתם סופר, זה לא בכל המצוות. זה רק בספר תורה, שזה דבר שבקדושה. תבל, גם אסור בענה. לא קשה. תבל, אפשר לתקן. שביעית. הרי שביעית לא אוכלה ולא להפסד. ופה אתה לא, אתה לא אוכל. אתה מפסיד. לא, זה מחלוקת שמן שביעית. אבל זה בשביל מצווה. מצווה זה לא הפסד. וגם אני נהנה מן הנר. לא. אתה לא נהנה מן הנר, זה כי הכל מלא אור. מסקנה, מחלוקת. חידות. שניים שהיו מאוד שמנים. מה? מי? עגלון. נכון, אבל רוצים בגמרא, ועגלון הוא רק אחד. רבי שמעון, רבי יוסי, רבי אלעזר, רבי שמעון, בבא מציע פ"ד עמוד א', כי אבו מקלעי, כשאני נפגשים, בהדה ידדה, הווה אייל בקרא דתורי, היה עובר צמד בקר, צמד בקר, ביניו ולא בנגעו בו. אז הגמרא מקשה, אם ככה, הילדים שלהם ממזרים, כי הוא לא יכול להתקרב ולשתו. עונה הגמרא, כאיש גבורתו. כלומר, אם אדם הוא שמן כזה, גם עבר הברית שלו שמן. קושיה. למדתם את הקושיה? אומר המהר"ל, זה שתדע. שהגופני הוא יכול להיות קדוש. גם הגופני שהוא שמן, אי אפשר להיות שמן כל כך, כן? אלא הכוונה הגוף וגם עם אשתו. שלושה שלא הכירו אותם הקרובים. הקרובים לא הכירו שהם, מי הם? יוסף. אחיו לא הכירו, אבל זה לא בגמרא, לא חשוב. יהודה ותמר. כן. לא, אבל צריך בגמרא. בבא בן בוטה. מה? מורדוס. חוני המעגל. רבי עקיבא. כלבה סבוע, לא הכיר אותו. אשתו של רבי חייא. אשתו של רבי חייא הלכה לרבי חייא ושאלה אותו אם מותר, היא סובלת הרבה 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 ילדים, להשתמש באמצעי מניעה. הוא אמר כן, היא התחפשה. כשהיא יצאה, הוא ראה שזה אשתו, אמר לא, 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 אסור! היא אמרה מאוחר מדי, אמרת מותר. זאת אומרת, על עצמו הוא יחמיר. הוא ואשתו יחמיר. נולד מאש. סלמנדרה. רש"י, חיה נבראת מן האור, כשבוערים אש במקום אחד, שבע שנים תמיד בלי הפסק. רבי עקיבא אגר מקשה.
שמקום אחד, סלמנדרה, אומר, נולד מן הכישוף. ופה הוא נולד מאש 7 שנים. סתירה. מסביר הרב קוק, שכתוב בגמרא, תלמיד חכם דומה לאש, שנאמר כל דברי כאש, כמו סלמנדרה. יש שני סוגי תלמידי חכמים. יש שנולד על ידי כישוף, יש על ידי אש. אש הכוונה, לומד, איך כתוב, כמה שנים, 7 שנים, תמיד, בלי הפסק, לומד, תמיד חכם. יש על ידי כישוף. יודע כמה מילים חשובות וזורק. דבר שני, הוא מתכוון, פי זה קרה דבר דבר ידם. האור האלוקי שמתפלש בהוויה בזה, זורק מילים, וזה לא אומר שהוא תלמיד חכם. מה זה רואה? כמו כישוף. כי המחשף אומר, אברה כדברה שר כנגה. אז גם ככה הוא אומר מילים כאלה, מבריקות, וזה עושה רושם שהוא תלמיד חכם. עכשיו זה לא קשה, על ידי כישוף, יש, ראיתי פעם מכונת כישוף שנקראת אינטרנט. כל דבר שהתלמיד חכם לא יודע, האם מותר לאכול סרדינים בגנם וזה, קריק, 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 יודע. הבעיה זה שבת. לכן כתוב בירושלמי שאם המארץ נותן לך לאכול, אתה לא יכול לאכול, הוא, לא, הוא מזלזל תחומות ומעשרות. אבל אם זה בשבת, אתה יכול לאכול. כי בגלל שבת הוא מפריש. אמר עץ אימת שבת עליו. אז הרב הזה שהוא אמר עץ, אימת שבת עליו. שישאלו אותו שאלה בשבת, אז מה הוא יעשה? אז הוא סלמנדרה. לפני 200 שנה, הצרפתים הקימו סלונים. סלון, יושבים, מדברים, פילוסופיה, מתקנים את העולם. אם אתה לא יודע להשתלב בשיחה, אתה לא נחשב. אבל מה נעשה? אז הדפיסו ספרים מיוחדים עם ציטוטים של פילוסופים. לפני שהולך לסלון, לומד 2-3 ציטוטים בעל פה, מחכה, וכשזה יכול להשתלב בשיחה, הוא אומר, כן, אפלטון אמר, זה בלבידאו. זוכה לכבוד. אז עוד פעם, אז ככה, אותו דבר, אם אתה צריך להיפגש עם חותנך, שרוצה לטעות על קנקנך, אם אתה שווה או לא, תלמד כמה ציטוטים בעל פה, ותשחיל, או, ציטוטים מסובכים, כן, רבי עקיבא יגר. איך זה הסיפור? חותנו שאל אותו, איפה השס שלך? במחשב. ואיפה המשתמרוע שלך? במחשב. ואיפה, במחשב. אתה יודע מה? גם אם הבת שלי תתחתן במחשב. בסדר. לא רציני. דבר שאף פעם לא אמרו. מה? לא אמר אדם שר לי המקום בירושלים. אף פעם לא אמרו. כרגע אמרת. לא, זה בסדר. שניים שמרו עליהם. אם לא היית אדם גדול, היינו גוזרים עליך נידוי. כן, אחד זה חוני המעגל, שאגוגה, והשני תודוס הרופא. אמר רבי יוסי, תודוס איש רומי נגד בני רומי לאכול, גדיים מקולסים, אמרו לו שאין מלא תודוסו, גוזרנו. עליך נדבר.
סבא ונכד בגמרא שלומדים מהם, אבל לא היו ולא יהיו. סבא ונכד שלומדים הרבה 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 מהם, אבל הם לא היו ולא יהיו. קל וחומר בן בנו של קל וחומר. נפקמינה להלכה עם מישהו משחק שחמט. מה? כן, כן, כן. כתובות סמך א' עמוד ב', עוד לא הגעת? אישה שלא עובדת בבית, האם הבעיה שהבטלה מביאה לידי זימה או לידי שימום? נפקא מינה, לגבי אישה, דמיטללה בגורייתא קטנייתא, זאת אומרת משחקת עם כלבים קטנים, היא עסוקה, ונדר שיר, ומשחקת משחק, נדר שיר, אומר רש"י, איש קקיק, זה שח, שחמט, איש קקיק, לידי זימה איקה, לידי השעמים ולקה, דאין שעמום, אלא ביושבת או יבטל. איש קקיק, זה השם הקדום של שחמט. וכן, אם משחק את שחמט, זה מציל אותה. סימנים. טוב, זה נראה כבר בפעם הבאה. סימנים. רבי אומר, למה נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה? לא אמר לך שכל הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. מה זה עגל חולדות? לא, מה זה עגל חולדות? בממציע פ"א עמוד א'. ייסורי רבי באו על ידי מעשה, והלכו על ידי מעשה. על ידי מעשה היה עגל שהיו מביאים אותו לשחיטה, הוא הכניס ראשו בין ברכיו של רבי ובכה. אמר לו רבי, לך וכך נוצרת. אמרו, כיוון שהוא לא מרחם, יבוא אליו ייסורים. ועל ידי מעשה הלכו. יום אחד אמתו הייתה מנקה, היא ראתה חולדה ורצה לזרוק אותם. אמר לה, עזבי אותם, רחמיו על כל מעשיו. אמרו, הואיל ומרחם, נרחם עליו. הגן עגל חולדות. זה בא לידי עגל על החולדות. סימן. עוד סימן אחד. פשטן צבי חומשים. כל זה בגמרא, בסוגריים. אמר רבי חייא לרבי חנינא, אתה מתווכח איתי? בהדי דידי כמנצית, דאבדי לתורה, אני אעשה שהתורה לא תשתכח מישראל. מאי, טוב, זה נראה, זה הזכיר לי דבר. מי זה כתב סדר הדורות? הרב הלפרין. כתב ספר הדורות, ספר למדני היסטוריה גדול. ורצו שיהיה רב של איזה עיר. וגם שגת אריה. והם היו, הוא היה חריף מאוד שגת אריה. ראה אותו נכנס, אמר הנה בא בעל הסיפורים. אני, אם את תוכל, תשתכח מישראל, אחזיר אותה בפלפולי. אמר סדר הדורות, ואני, על ידי הסיפורים שלי, התורה לא תשתכח מישראל. בזכות הסיפורים. טוב, עד כאן חידות.